אוקיי, אז היא הרימה את מבטה. מה זה מבטה? את העיניים, המבט שלה, נכון? כן. והמבט זה, כן, איך שהיא מסתכלת. יופי, אז היא הרימה את מבטה. הלאה. בדיוק כפי שניחשה שיקרה, הבלגן הטריד מאוד את ג'יני. מה זה הטריד? אמ, שג'יני לא אהבה את מה שעשתה. נכון מאוד, כל הכבוד. רואה, את לא מכירה את המילה, אבל את מצליחה להבין מההקשר. להטריד זה לעשות משהו מאוד מאוד לא נעים, אוקיי? משהו מטריד זה אומר שמשהו גורם לך להרגיש לא נעים. אז הבלגן הטריד מאוד את ג'יני, נכון? יופי. כן. הלאה. הפנים שלה היו כעסות. כעוסות, אוקיי? כעוסות, כעוסות. הלאה. נו קדימה, אמרה וילו, בעליזות. נו, קדימה, אמרה וילו בעליזות. לרגע נראתה ג'יני מבולבלת, אבל אז היא חייכה. יפה, זה מה שראינו פה בציור הזה, נכון? כן. תראי, מה אנחנו רואים על הפרצוף של ג'יני? שהיא כועסת? נכון, לא שמחה גדולה, נכון? נכון. זה כי לא קבילה לזה, בדרך כלל, הרי סיפרו לנו שהיא מאוד מסודרת, וכל הספרים עומדים על המדפים בסדר א' וב', ופתאום מגיעה החברה שלה מבית הספר, ועושה בלאגן. יופי, ואז אומרת, נו, קדימה. ובהתחלה ג'יני הייתה קצת מבולבלת, אבל אז היא חייכה. הלאה. היא הביטה ישר אל תוך עיניה של וילו. עיניה, מה זה עיניה? עיניים שלה. יפה מאוד, היא הביטה ישר אל תוך עיניה של וילו. ואמרה, הלוואי שמיטה שלי תהיה מסודרת כמו קודם. קודם, הופה. מה היא אמרה? הלוואי שהמיטה שלי תהיה מסודרת כמו קודם. מה את חושבת שיקרה? וילו שוב פעם תעשה שיהיה לה מיטה מסודרת שוב פעם. נכון, כי עכשיו היא באמת רוצה את זה, נכון? לפני כן כשהיא דיברה על הגלידה הכי גדולה בעולם, היא לא באמת רצתה גלידה, ולכן זה לא קרה. אז את הבנת את זה חכמה והיא לא? היא גרמה לג'יני לרצות משהו באמת, ועכשיו, שג'יני באמת רוצה שהמיטה תהיה מסודרת, כמו קודם, עכשיו היא יכולה לעשות את הקסם. בואי נראה מה קורה. בואי נמשיך. וילו קמה וטפחה בעדינות על הטיליון שלה. בהתחלה לא קרה דבר, ואז הטיליון החל לזהור לאט לאט. התרוממו הקריות וצפו באוויר. יצרי, מה זה התרוממו? התחילו לעוף. יפה מאוד, מצוין. להתרומם זה לעלות ממקום מסוים גבוה יותר, אוקיי? להתרומם באוויר. מטוס, כשהוא ממריא לשמיים, אז הוא מתרומם גבוה אל השמיים. יפה מאוד. אז הכריות התרוממו, מה שראינו פה, באוויר. כן, מה הלאה? וצפו באוויר. כלומר, הם עצרו כזה ככה באוויר, וצפו באוויר כמו במים. הלאה. השמיכה החלה לנוע ולהימתח עד שהייתה חלקה לגמרי. הכריות הסתובבו במעגל ונחתו.
יפה, ממש, ממש קסם. אוקיי. במקומות המקוריים שלהן על המיטה. מי, הדלת בחדר פתוחה? לא. פשוט אני שומע אותם שם בטלוויזיה או משהו כזה. אוקיי, עוד פעם, במקומות? במקומות המקוריים שלהן על המיטה. אוקיי, פשוט בואי נקשר את זה לסוף של המשפט הקודם. אז הכריות הסתובבו במעגל ונחתו במקומות המקוריים שלהן על המקטע. את יודעת מה זה מקורי? חדש? לא. מקורי זה משהו שהוא מההתחלה שם, אוקיי? מקורי. למשל, אם את קונה טלפון מקורי, זה אומר שהכינו אותו ממש באותה החברה, לא מישהו אחר כך הכין איזשהו טלפון אחר, אוקיי? זה מקורי. ואם זה מקום מקורי, זה אומר שהמקום שבו היו הכריות לפני כן, ועכשיו הן חזרו לאותו המקום, למקום המקורי. אוקיי? איך ג'יני הגיבה? ג'יני הייתה המומה. יפה. זה המדהים. והיא לא צחקה. אנחנו יכולות לעשות יותר מזה. אוקיי? את רעבה, רוצה לאכול ארוחת ערב? שאלה. האמת היא שהלוואי שהיינו אוכלות פיצה, ענתה ג'יני. אוקיי, עכשיו היא אומרת, הלוואי שהיינו אוכלות פיצה, וכנראה זה מה שהולך לקרות, נכון? אנחנו נמשיך בשיעור הבא לקרוא, אנחנו נסיים את הפרק בשיעור הבא. אני רשמתי לך רשימה של מילים שלא הכרת או שלא היית כל כך בטוחה בשיעור, ואני רוצה שתלמדי אותם. עכשיו, איך את לומדת אותם? את מכירה. את כותבת משפטים עם המילים האלה, בסדר? תכתבי את המשפטים בכתב יד במחברת, ותצלמי לי את זה. תבקשי מאמא לצלם לי לוואטסאפ, בסדר? בסדר. אחלה, יופי, שמחתי לראות אותך. אני מקווה שגם לך היה כיף. ואנחנו נתראה איתך בשיעור הבא. ביי. יאללה, ביי ביי. ביי.